ברוכים הבאים לפודקאסט שלנו How to Startup, והיום אנחנו מארחים את ברוך שחורי, שהוא מנכ"ל של Earth and Beyond, שזה אינקובטור חממה, תכף הוא יספר על עצמו. ברוך הבא. שלום מנחם, תודה, כיף להיות פה. תודה רבה. אז בפרק של היום אנחנו רצינו להביא דמות או מישהו שמבין בעולם הזה של חממות, שזה די נראה לי המצאה ישראלית, נכון? חממות? כן, באים אלינו מכל העולם ללמוד את המודל. בדיוק, ולא מדברים על חממה של עגבניות, אלא חממה של סטארט-אפים שמצמיחה מיזמים. אז הבאנו אותך היום כדי שתספר לנו קצת מה זה ומי זה, אבל לפני כן בוא תספר קצת, תציג את עצמך. תודה מנחם, אז שמי ברוך שחורי, ואני שוב שמח להיות כאן. גר בצפון ביישוב קהילתי בשם שמשית. רק 5 דקות מצומת המוביל? 5 דקות מצומת המוביל, ושעה נסיעה מהעיר הקטנה תל אביב, מרכז הארץ, מקום ירוק ויפה בצפון. ואני מתעסק הרבה שנים בפיתוח של חדשנות, של טכנולוגיות, רוב השנים בתחומים רפואיים, תעשיות של מדעי החיים, מכשור רפואי ותרופות, ובשנה האחרונה בתחום באמת החלל החדש, אני אספר עליו. הסבה לתחום החלל. כן. אז הרקע שלי, רקע אישי, עבדתי בחברות גדולות ובחברות קטנות בסטארט-אפים, התחלתי לעבוד באינטל ואחרי זה באלביט, בעיקר בהנדסת מערכת וניהול פרויקטים שמשלבים תוכנה וחומרה והרבה הנדסת אנוש, מערכות דיגיטליות. לפני בערך 20 שנה עברתי לתחום באמת מדעי החיים, סיימתי לימודים בטכניון, הנדסת מערכות מידע, ונסעתי לבוסטון, למדתי בתוכנית משותפת של MIT והרווארד, למדנו שם תואר במנהל עסקים בסלון, ותואר בהנדסה ביו-רפואית תואר שני, ומאז בעצם התחלתי לעבוד בעיקר עם סטארט-אפים. במהלך השנים עבדתי בקרן הון סיכון בשם מדיקה, קרן שהשקיע בעיקר במכשור רפואי וקצת בפרויקטים של ביוטק, ובהמשך ליוויתי את ההקמה של 3 חממות. הראשונה זו חממת פיוטרקס, זו חממה שמתעסקת בפיתוח של תרופות. החממה השנייה זה חממת סנרה שמתעסקת בעיקר במה שנקרא דיגיטל הלס, רפואה דיגיטלית, והשלישית חממת מדקס, של גוף בשם מדקס, בוסטון סיינטיפיק ובית החולים תל השומר, שיבה, מתעסקת במדיקל רובוטיקס ובדיגיטל הלס. ובמהלך השנים האלה הובלתי 2 סטארט-אפים, טכנולוגיות מהרווארד וטכנולוגיה ממכון ויצמן, ובשנה האחרונה הצטרפתי לגוף החדש שנקרא Earth and Beyond, ועליו נספר בהמשך. יפה, אז רגע, אז הרבה חממות, מה זה חממה בכלל? אוקיי, אז חממה בישראל, אני אנסה להציג רגע את הסיבות להקמות החממות על ידי המדינה. אני לא עבדתי אף פעם ברשות החדשנות, אבל המדינה בעצם זיהתה בתחילת שנות ה-90 עם העלייה הרוסית, שיש הרבה מאוד רעיונות וטכנולוגיות בישראל, ומצד שני יש הרבה מאוד תעשיות שבהן יש פערי שוק או כשלי שוק, תעשיות שבהן יש סיכון גבוה טכנולוגי, ובעצם נדרשת תמיכה של המדינה כדי לקדם את הרעיונות האלה, הפטנטים וכל הידע של המומחים והחוקרים, שהגיע גם מהצבא וגם שוב מהניסיון שלהם, כדי באמת לתת לזה איזה בוסט, איזה זריקת מרץ, ולאפשר הקמה של חברות זנק. שהפער היה מה? להפוך את זה מרעיון, ממחקר למשהו יישומי, או הפער היה כסף, או מה הפער? הפער היה בעצם א', לחלוק את הסיכון עם התעשייה, לקחת פרויקטים בשלבים מאוד מאוד מוקדמים, לפעמים לפני הוכחת התכנות, לחבר אותם לצוותים. בשנות ה-90 עוד לא היו הרבה סטארט-אפים בישראל, רוב האנשים עבדו במקומות יותר מבוססים, אז בעצם לתת מוטיבציה ומימון להגעת צוותים ומומחים לשלבים מאוד מאוד מוקדמים, וגם להקטין את הסיכון פשוט לנסות לפתח ולמסחר טכנולוגיות בשלבים מאוד מוקדמים. אוקיי, אז האינטרס של המדינה הבנו, רצה לעודד את היזמות, להנביט, להפוך רעיונות מהכוח לפועל, למלא פערים וכמו שאמרת, כשלי שוק שהיו, ומה האינטרס של המשקיעים להיכנס לדבר הזה? אוקיי, אז בעצם באמת זה גם מתחבר, אבל תוכנית החממות התחילה בשנות ה-90, כמו שאמרתי, ובערך בשנת 2010-2012 המדינה עשתה רפורמה, אחרי הגל הראשון של החממות, והיא בעצם
הגדירה את התוכנית הזאת, היא פתה את הדרישות ודרשה בעצם מהשותפים שמקימים את החממה א' להתחייב לתקופה של 10 שנים, 8 שנות השקעה ועוד 2 השקעה בסטארט-אפים שיכנסו בשנה השביעית-שמינית, אבל גם ממש להקים תשתיות, להקים מעבדות מרכזיות, לאפשר לסטארט-אפים מקום פעילות, והיא הגדירה שכל סטארט-אפ הוא חברה עצמאית, עם מועצת מנהלים משלו, תקציב, תוכנית משלו, ובעצם הפכה את התוכנית להרבה יותר משמעותית, וזה בעצם גרם למשיכה של משקיעים. הזכרתי חלק מהמשקיעים שהצטרפו לחממות הטכנולוגיות, אבל בעצם חברות הכי מובילות בעולם בכל התחומים, בתחומים כמובן של מדעי החיים, של אוטומוטיב, סייבר וכו', פשוט התחילו להגיע לישראל, רצו להגיע לחדשנות הישראלית, לקבל גישה לרעיונות ולחדשנות פורצת הדרך כאן, ובעצם המודל של חממה אפשר למשקיעים להגיע ובעצם בהשקעה של כמה מיליוני דולרים בודדים מצד כל אחד מהחברות האלה, בעצם להיחשף לכל האקוסיסטם הישראלי. אז שוב, כמשקיע, אם חברה גדולה בינלאומית רוצה להשקיע בסטארט-אפ ישראלי או להיחשף לחדשנות, היא צריכה להצטרף לסבבים המאוחרים ולהשקיע כמה מיליוני דולרים בפרויקט אחד או שניים. שהיא בעצם משקיעה בחממה, היא נחשפת כל שנה למאות פרויקטים, בעצם רואה את כל מה שקורה בישראל, נחשפת, ואז יכולה באמת לבחור באיזה חברות היא רוצה להמשיך להשקיע בשלבים היותר מאוחרים, או לקלוט אותם כחלק מהפייפליין שלה, ולכן זה בעצם פלטפורמה מצוינת. המדינה לוקחת הרבה מאוד מהסיכון בשלבים הראשונים והמסוכנים, היא מצליחה למשוך הנה לישראל גם משקיעים מקומיים, אבל בעיקר את החברות הבינלאומיות, ומעבר לכסף מביאה לפה הרבה ידע, הרבה know-how. החברות הבינלאומיות מביאות הרבה מאוד הבנה של השוק, הבנה של באמת תהליכי פיתוח, איך לפתח את המוצרים, את הטכנולוגיות, להביא אותם משלב של proof of concept, של בדיקת התכנות למוצר בשוק, איך לחדור את השוק, ולכן תוכנית החממות בעצם מייצרת בישראל תעשיות, בתחומים שבהם לפני זה לא הייתה כמעט פעילות. אז זה האינטרס של המשקיעים והחברות הגדולות. עכשיו בואו נדבר שנייה על סטארט-אפ. סטארט-אפ, ובעיקר יזמים ויזמיות. כן. אז בדרך כלל זה צוותים צעירים, שזו הפעם הראשונה או השנייה שבה הם באמת לוקחים רעיון ומנסים להקים סביבו חברה, ובעצם חממה מאפשרת ליזמים האלה, שוב, הם יכולים להיות בשלבים מאוד מאוד מוקדמים, להגיע עם חתיכת נייר או מצגת, עוד לפני שיש היתכנות טכנולוגית. יכול להיות שהם כבר עשו כמה פעולות מבחינת קידום הטכנולוגיה, או באוניברסיטה, או בגראז' בבית שלהם, אבל בעצם הם אף פעם עוד לא גייסו כסף. כלומר, ממש בשלבים ראשוניים של אפילו מחקר שעדיין לא הפך להיות משהו אמיתי. ממש. אז הם יכולים לבוא לחממה, החממה קודם כל עושה תהליך של בדיקת נאותות, זאת אומרת, מצוותת מומחים, ושוב, נציגים מהחברות או מהמשקיעים, שבאמת מביאים הרבה מאוד ידע ושואלים שאלות, לפעמים קשות, אבל הם עוזרים ליזמים, לחברה, באמת לחשוב על הדברים ולהתארגן לקראת הגיוס, לחשוב על השוק, על התחרות, מה שלבי הפיתוח, ולא רק על הטכנולוגיה, אלא באמת לראות איך הופכים את זה לחברה שיכולה לגייס כסף ולהתקדם, אבל לאחר התהליך הזה של הבדיקה, חברות שנכנסות לתוך החממה, אז הן מקבלות באמת סל מאוד מאוד רחב של דברים. אז קודם כל זה כמובן הכסף שמאפשר להם להתקיים ולפעול. החממות מספקות לסטארט-אפים וליזמים מקום פיזי לשהות בו. חדרים, חדרי ישיבות, מעבדה מרכזית עם גישה לתשתיות פיתוח, שהסטארט-אפ פשוט עובד בהם, ומפתח את המוצר שלו, את הטכנולוגיה. כמובן גישה לרשת, לנטוורק של כל השותפים בחממה, עזרה בפיתוח עסקי, בפיתוח תוכנית הפיתוח הטכנולוגית, אבני הדרך, גישה למשקיעים נוספים. החממה מספקת לסטארט-אפים שירותים בסיסיים, שירותים משפטיים ושירותים כספיים. רואי חשבון ואת כל ההתנהלות הכספית, גם השוטפת וגם מול רשות החדשנות. אז בעצם היזמים והחברה מקבלים מעטפת מלאה, הם יכולים לבוא לחממה לתקופה של בין 2 ל3, ובעצם להתעסק באמת בקידום הטכנולוגיה, במחקר ובפיתוח, ובכל שאר המעטפת, שזה גם חוסך להם הרבה מאוד כסף וגם נותן להם הרבה מאוד משאבים וערך נוסף, החממה בעצם מספקת להם את זה. כלומר, באתי עם רעיון, מה אני עושה? שולח לכם מייל? איך אני... מה עושים? שאלה מצוינת. אז קודם כל, ישראל זה מדינה קטנה, וכולם מכירים כאן את כולם, אפשר בקלות לשלוח כל מה שרוצים. הודעה בלינקדין, אימייל, רוב החממות יש להם אתרי אינטרנט, ואפשר דרכם למלא את הנתונים. אפשר גם לא להתבייש ולהרים טלפון, אבל בעצם בישראל מאוד קל להגיע לחממות, וברגע שנוצר הקשר הראשוני, שוב, החממות שאני מכיר, מנסים לעשות תהליך מזורז, מתחילים רצף של פגישות,
בדרך כלל הפגישה הראשונה היא להכיר את היזמים, את החברה, את התחום שבה היא פועלת, ואם באמת יש עניין הדדי. אני כבר צריך להיות חברה כשאני מגיע אליכם? לא, ממש לא. אוקיי. רוב הפרויקטים מגיעים אז אני והחבר שלי, יש לנו רעיון, ואז אנחנו מוצאים אותך בלינקדין. מוצאים אותנו בלינקדין, באימייל, אנחנו מתאמים פגישה ראשונה. אוקיי. ושוב, אם יש עניין הדדי, וכל חממה מגדירה את התחום שבה היא פועלת, אז מתחילים לקבוע פגישות יותר מעמיקות בתחום הטכנולוגיה, תוכנית הפיתוח, התקציב, וככל שיש התאמה. ואז אני צריך להקים חברה, ואז אתם נותנים לי כסף? איך זה עובד? כן, עוד מעט אני אספר רגע על החממה שלנו, היא קצת שונה, אבל בעיקרון היזמים והחממה מגיעים להסכמות על התנאים העסקיים, מאשרים את זה בתוך החממה. בשלב הבא, אחרי אישור פנימי, היזמים, החברה, בעזרת החממה, מכינים הצעה מסודרת. זה מסמך שהוא דומה לתוכנית עסקית קצרה, הוא עונה על הצרכים בשוק, על הטכנולוגיה, על התוכנית פיתוח המתוכננת, על הצוות, תחרות, אבני הדרך וכו'. מכינים הצעה כזאת, מגישים אותה לרשות החדשנות. הרשות ממנה צוות של בודקים, פוגשים את הסטארט-אפ, מעלים אותו בעצם לוועדה של רשות החדשנות, שבה החממה מוזמנת לייצג את הסטארט-אפ, הבוחנת, כותבים את הדוח שלהם, ובעצם ברגע שהוועדה מאשרת, החברה נכנסת לחממה ומתחילה את הפעילות. אצלנו בחממה, החממות... אבל חותמת בסוף מול החממה, לא מול הרשות. כן, החתימה היא מול החממה. יש כמובן התחייבות לעבוד לפי חוק המו"פ, התחייבויות, וצריך לעמוד בדרישות רשות. ואת הכסף שמקבלים זה כסף מעורב, גם של המשקיעים הפרטיים וגם של הרשות לחדשנות, נכון? נכון, החברה מקבלת כסף להשקעה דרך החממה, חלק מהכסף, כמו שאמרתי, ממונף על ידי מדינת ישראל ומקטין את הסיכון, אבל מבחינת הסטארט-אפ הוא מקבל כסף. אז הוא חותם חוזה גם מול הרשות וגם מול החממה? כן, הוא בעצם חותם חוזה משולש מול החממה, יש צד שהוא הצד של הרשות, אבל החממה היא הגוף שעובד מול הסטארט-אפ, אחראי עליו, מגיש עבורו את ההצעה לרשות החדשנות, מייצג אותו בוועדה, ובעצם החברה נכנסת לפעול תחת החממה. התחלתי לספר, כרגע מוקמות הגל השלישי בעצם של חממות, זה החממות ש-Earth and Beyond היא אחת מהן, ובעצם אלו חממות שיכולות להשקיע בסטארט-אפים, שאם הם הגיעו מאוניברסיטה, מטכנולוגיה או מפטנט שהגיע מאחת האוניברסיטאות בישראל או בחול, אנחנו יכולים להשקיע בהם עוד לפני שיש בכלל proof of concept, לפני שיש היתכנות טכנולוגית. זאת אומרת, בשלב עוד יותר מוקדם ומאוד מסוכן, ואז כמובן לא חייבת להיות בכלל חברה, יכול להיות פרופסורית שמביא טכנולוגיה מעניינת, ובשלב הזה אנחנו יכולים להשקיע עד $500,000, שהפרויקט עדיין, התפקיד שלנו כחממה זה ביחד עם החוקרים, או החוקרות, להגדיר מה זה שלב ה-proof of concept, ולאט לאט לצרף יזמים, מנהלים לפרויקט הזה, להפוך אותו ממש לחברה. אז מי מקבל את עד $500,000? מה, מקבל החוקר? והוא עכשיו מחליט מה הוא רוצה לעשות עם זה? אנחנו מתכוונים להקים מהיום הראשון כבר חברה, גם אם היא עדיין בשלב ה-proof of concept, אבל בעיקרון זה יכול להיות שלב מאוד מאוד מוקדם, שעדיין לא הוקמה חברה, שעדיין אין צוות הנהלה. אנחנו חושבים שזה נכון שיהיה כבר אנטיטי מסודר, ישות מסודרת, שתקבל את הכסף, ואז גם אם זה לא מצליח, אפשר לקחת את זה לכיוונים אחרים, אבל אם זה כמובן הכוונה היא שזה יצליח, אז זה כבר חברה שלאט לאט מתחילה להתקדם בשלבים, ומצטרפת לשנה ראשונה ושנייה בחממה, אחרי שהיא ראתה הוכחת היתכנות. אוקיי, בוא נדבר על Earth and Beyond. כן. מה החידוש? מה קורה? אוקיי, Earth and Beyond... גילוי נאות, אנחנו בסוף גם, לפחות הכוורת שהיא חלק מהקבוצה של טייטן, גם שותפה ב-Earth and Beyond, אבל בלי שום קשר, מה קורה ב-Earth and Beyond? Earth and Beyond. אז קודם כל אני אתן רגע כרקע, אני אתאר את התחום של החלל החדש, ה-New Space, כי הוא מאוד רלוונטי לפעילות שלנו. זו בדיוק הפעילות שבה אנחנו מתרכזים. אז התחום של החלל החדש הוא תחום מאוד רחב וגדול, הוא מתפוצץ בכל העולם, והוא בעצם כולל את כל הטכנולוגיות שהן בתחומים של החלל האזרחי והמסחרי. אז כולנו שמענו בשנים האחרונות על המיליארדרים, אילון מאסק וריצ'רד ברנסון. זה הפך להיות תחביב, לטוס לחלל. כן, אז הם באמת פועלים ועושים הרבה מאוד, הם מושכים הרבה מאוד תשומת לב תקשורתית, אבל בעצם התחום הזה הוא כולל, אני רגע אתן סקירה היסטורית, אז במאה הקודמת היה את המרוץ הראשון לחלל, מי שהוביל אותו היו בעצם המעצמות, ארצות הברית ורוסיה, בהמשך הצטרפה גם סין, והמוטיבציות שלהם היו בעיקר צבאיות, הם פיתחו, הם שלחו את האדם הראשון ואת החללית הראשונה לירח, אבל הם גם פיתחו את התשתיות, יכולות השיגור, מערכות ה-GPS, את תחנת החלל הבינלאומית, ובעצם תשתיות גדולות שנשענו על תקציבים ממדינות, והתפקידים הראשונים, הבסיסים שלהם היו תפקידים צבאיים,
והשתמשנו בהם גם, שוב, ב-GPS ועוד יכולות, ועכשיו בעצם בעשור וחצי האחרון, מתרחש מרוץ השני לחלל, שבסוף האנד גיים שלו, המטרה הסופית שלו היא לשלוח חללית מאוישת למאדים, אבל לפני זה, אנחנו כולנו משתמשים כבר היום בנתונים, אנחנו מעלים את המידע שלנו לענן, שהוא על פני לוויינים, אנחנו משתמשים ב-GPS, כמו שהזכרתי, באפליקציות כמו Waze, ואנחנו עושים עוד הרבה מאוד דברים שמתבססים כבר על פלטפורמות בחלל, על לוויינים. עכשיו, מה שקרה, שמעניין מבחינתנו, זה שבעשור האחרון, הרבה מאוד מהפעילות הפכה להיות פעילות שהיא מונעת על ידי גופים אזרחיים ומסחריים. זאת אומרת, החברות, הזכרתי את החברות הגדולות, אבל גם הרבה מאוד סטארט-אפים נכנסו לפעילות, והמגזר הפרטי הוא בעצם זה שדוחף את כל השוק הזה. אז מעורבים גם הרבה מאוד משקיעים, גופי השקעה בעולם, המובילים ביותר, חברות אנרגיה, חברות ביטוח, כולם מבינים שהחלל החדש, המרוץ החדש הזה לחלל, הוא בעצם איזה חזית של המין האנושי, היא תלווה אותנו בעשורים הקרובים, וכאן קורים כמה דברים. אחד, מה שמאפשר את זה בעצם, זה קודם כל התקדמות טכנולוגית, אז מה שפעם דרש לוויין מאוד יקר, ששרד 15 שנה ועלה בין מאות מיליוני דולרים למיליארדי דולרים, היום אפשר לעשות אותו, או לשגר אותו בכמה מיליוני דולרים. ננו לוויינים. ננו לוויינים, מיקרו לוויינים בדיוק. אז זה דבר ראשון, התפתחות טכנולוגית. התפתחות שנייה, כמו שאמרתי, זה הכניסה של הסקטור הפרטי. הסקטור הפרטי רוצה לעשות עסקים בחלל, ואני אתאר רגע את הממדים. זה כנראה יותר יעיל מממשלות שעושות דברים בחלל. כן, אז זה רץ מהר, ודבר שלישי זה המוטיבציה. המוטיבציה היא לא תשתיות צבאיות ודבר, אלא היא פשוט להביא הרבה מאוד מוצרים ויישומים. כן, אז כשחושבים על החלל החדש, באמת, אז חלק מהדברים עדיין יפנו לכדור הארץ, תצפיות לצורך חקלאות, לצורך חיזוי מזג אוויר, לצורך ניבוי והתנהלות מול אסונות אקלימיים, כמו צונאמי ושריפות וזיהום וכו'. חלק מהרעיונות הם מדברים על זה שחלק מיכולות הייצור יהיו פשוט על גבי לוויינים, למשל בחלל יש ריק, אין שם חיידקים, הטמפרטורות מאוד נמוכות, אז כשחושבים על ייצור של תרופות למשל, יכול להיות שהרבה יותר יעיל לייצר אותם שם, או לאחסן זיכרון של מחשבים, כמו שכבר עושים היום, לעומת כדור הארץ שפה אתה צריך לקרר ולשמור על סביבה סטרילית וכו'. וחלק מהדברים יהיו קשורים למסעות החדשים של האנושות בחלל, וזה נשמע מדע בדיוני, אבל כבר היום יש את תוכנית ארטמיס שישראל הצטרפה אליה בחודשים האחרונים, והיא מדברת על, שוב, מסעות מאוישים לירח ב-2024, התחלה של בניית מושבות או חשיבה איך לקיים חיים בכוכבים אחרים, מדברים על מסע למאדים שיקרה בין 2030 ל-2032, המסע המאויש הראשון למאדים, אז הדברים האלה יקרו בעשורים הקרובים, ומה שרלוונטי ומעניין אותנו, אני אגיד רק כמה דברים על מדינת ישראל. אז אחד, גם במסע הקודם לחלל לירח, הרבה מאוד טכנולוגיות שפותחו עבור אנחנו כבר הגענו לירח, שמנו את בראשית. נכון. אז ניסינו... לא בחתיכה אחת, אבל עשינו את זה. כן, אז מדינת ישראל היא באמת אחת המדינות הראשונות שהצליחה לשגר. הנחיתה לא הייתה מוצלחת לגמרי, אבל עדיין היא הגיעה עם נוכחות. לא היה שם טייסים, אחי. כן. כן, אז באמת פיתחו את היכולות, וזה מה שחשוב. אז אני רק אגיד שהרבה טכנולוגיות שפותחו אז למסע לירח, משמשות אותנו עד היום בבתים שלנו, החל ממיקרוגל וטיטולים וסיבים אופטיים וכו', ואנחנו בטוחים שגם הטכנולוגיות שידרשו למסעות החדשים האלה, למרוץ החדש, בעצם אנחנו נהנה מהם כאנושות על פני כדור הארץ, טיפול באקלים ובתקשורת לבני האדם. אז באמת כאילו, בגלל שאנחנו רוצים להצטרף למסע הזה, אז יש את Earth and Beyond, זה גם נראה אינטרס של המדינה, נכון. לקדם את זה. ואז, מה מחפשים ב-Earth and Beyond? מה? שנפתח את מה? איזה סוג טכנולוגיות אתם מחפשים? איזה סטארט-אפים מחפשים? כן, אז אני משלים רק את מה שאמרנו מקודם, מנחם, אז Earth and Beyond זה הגוף הראשון בעצם שמדינת ישראל משקיעה בו, הוא שותפה בו, ושהוא באמת הגוף שהולך ומחפש טכנולוגיות לתחום ה-New Space. עד היום היו יוזמות ויש התחלות, אבל זה באמת הגוף הראשון שקיבל מימון משמעותי ממדינת ישראל ומשקיע. אנחנו בעצם, אז אנחנו מחפשים טכנולוגיות שקשורות לחלל החדש ל-New Space, אנחנו מחפשים דברים שאנחנו קוראים להם Dual Use. זאת אומרת שיש להם כבר היום מודלים עסקיים ושווקים גדולים ולקוחות בכדור הארץ, וגם או היום או בשנים הקרובות בחלל. אז אנחנו מסתכלים על התחומים הבאים, אנחנו מחפשים טכנולוגיות Deep Technology, זאת אומרת טכנולוגיות משמעותיות עם סיכון, אבל עם הרבה מאוד פוטנציאל לשנות את התחום שבו הן פועלות. אז זה יכול להיות סנסורים חדשים ומתקדמים, זה יכול להיות חומרים מתקדמים,
קלים יותר, חזקים יותר מחומרים מרוכבים, ששוב יוכלו לשמש בכדור הארץ ובחלל. זה יכול להיות אמצעים למחשוב, מחשוב קוונטי, אמצעים לעיבוד מידע שיעלו את כל הטיפול הזה במידע, יכול להיות אמצעים לייצר מזון, לייצר אמצעי הנעה, מנועים, גם לרכבים אוטונומיים, גם ללוויינים בחלל, או רכבים על פני מאדים והירח, אמצעים לבדוק סנסורים, פרמטרים פיזיולוגיים של אסטרונאוטים או תיירי החלל, אז באמת זה מגוון של טכנולוגיות שהן משמעותיות, יש בהם איזה שהם רכיבים או פיתוח של חומרה, וגם כמובן הרבה מאוד נושאים של דאטה, של AI, Machine Learning וכו', שהמטרה שלהם היא באמת לשנות את התחום שבו הן פועלות, ולכן הן מעניינות, הן מאוד מסוכנות, הן בדרך כלל בשלבים מוקדמים, ו-Earth and Beyond היא באמת הגוף הראשון בישראל שמתכוון להשקיע בתחום. אז איך הולכים לעשות את זה באמת? איך הולכים למצוא את כל הטכנולוגיות האלה שיביאו את העתיד? אוקיי, אז אני אומר שבישראל, שוב, בתחומים הצבאיים שציינו מקודם, ישראל היא אחת מהמובילות בעולם. כן. היא המדינה השמינית שהצליחה לשגר לוויינים, והיא באמת אחת מהמדינות הבודדות שיודעות לעשות את כל המעגל של לשגר, לנהל צי של לוויינים, לקבל ממנו את המידע, לעלות אליו, ובאמת יש לנו כאן חברות מובילות ענקיות כן. ישראליות שהן כבר בינלאומיות, אלביט, רפאל, תעשייה אווירית. בתחום הזה באמת של ניוספייס, של החלל האזרחי והמסחרי, האקוסיסטם שלנו בישראל הוא ממש בחיתוליו. יש לנו פה מעט מאוד סטארט-אפים, עשרות בודדות של סטארט-אפים, ועד Earth and Beyond אין לנו באמת גופי השקעה שמשקיעים בתחומים האלה ובשלבים המוקדמים, וגם אין לנו אף חברה בינלאומית שפועלת פה. בניגוד לתחומים הרפואיים ששוב הגיעו כבר ענקיות, חברות מובילות, תחומים של סייבר ישראלי מובילה בהם, אוטומוטיב, הרכבים האוטונומיים, אז התחום הזה הוא ממש בחיתוליו, אז זה אתגר שלנו, אבל אתגר של כל מדינת ישראל. הכוונה בעצם או הרעיון הוא לנצל את כל היכולות של ההייטק הישראלי, שהוא מוביל עולמי, בתחומים שוב של סנסורים, של חומרים, של מחשוב, של אמצעים אגרוטק, אמצעים לייצר מזון, ביוטק ומכשור רפואי לנטר פרמטרים, ולקחת אותם ולהביא אותם לתחום של באמת הדיואל יוז, החלל החדש. אז זה באמת אתגר, אבל גם הזדמנות מאוד משמעותית לישראל להיות מדינה מובילה. אנחנו ב-Earth and Beyond, אנחנו נפגשים וממפים את כל החברות והצוותים שפועלים בתחום הזה, אבל אנחנו עושים גם הרבה מאוד שיתופי פעולה ופעולות אקטיביות. אנחנו עובדים עם האוניברסיטאות, עם כל האוניברסיטאות בישראל, כמובן האוניברסיטאות המובילות, שמפתחות טכנולוגיה, טכניון, בן גוריון, מכון ויצמן, אוניברסיטת תל אביב, האוניברסיטה העברית, אוניברסיטה באריאל וגופים נוספים. אז אנחנו עובדים איתם כדי לקבל מהם מה שנקרא דיל פלואו, רעיונות ופרויקטים של, שוב, חוקרים, חוקרות באקדמיה. הסיבה השנייה שלנו זה שאנחנו רוצים לייצר בעצם מאגר של מנהלים, מנהלות, בוגרי תוכניות MBA, מהנדסים, מהנדסות, בוגרי התוכניות ההנדסיות, כדי שבאמת יוכלו להצטרף ולהוביל או את החברות שבהם אנחנו משקיעים, או את החברות הנוספות שיקום. רגע, פה לאט לאט הגנבת פה עוד איזה רעיון שהוא לא נפוץ כל כך, שזה גם באמת חידוש. בגלל הרצון הזה לקחת ידע ותחומי מחקר או מחקרים שהם כרגע יושבים בתוך האקדמיה ומפארים את האקדמיה, לקחת אותם לעולם יישומי בתחום העניין של Earth and Beyond, אבל אתה אומר, עזוב אתה חוקר, תהיה חוקר, אני רוצה לעשות מזה סטארט-אפ. כן. ואני אביא לך את הסטארט-אפ, כאילו אני אביא לך את המנכ"ל, אני אביא לך את ה-CTO, אתה רק תלמד אותם את הקודס פטנט שלך, והם ייקחו את זה כבר קדימה, ונראה אם בכלל אפשר לעשות מזה ביזנס. כן, זה הרעיון. זה הרעיון. זה בניגוד לדיל פלואו רגיל, שאני מחכה לשמוע את הפיץ של החברה, אני רואה את הצוות ואני מחליט אם זה מתאים. נכון, אז אני רק אגיד ככה, הסתייגות קלה, זה מסובך מאוד, זה מה שנקרא heavy lifting, כן, זה לא קונץ פטנט, זה דורש הרבה מאוד אנרגיה, אבל ברור שצריך לעשות את זה, כי כמו שאמרתי, עוד אין מספיק סטארט-אפים, ואנחנו בתחילת בניית האקוסיסטם, אנחנו רוצים להיות חלק אחד מזה, ולכן אנחנו פועלים בשני מישורים. אחד, זה לנסות באמת, כמו שאמרת מנחם, להיפגש עם חוקרים, חוקרות שקיימים, ופועלים, ולנסות לראות האם יש יישום לטכנולוגיה שלהם בתחומי החלל החדש, וזה דרך אחת שהיא דרך שאנחנו פועלים בה, ושם באמת לחבר את הפרויקט, כמו שאמרתי, לממן אותו בשלב ה-proof of concept, לחבר לו צוות. רעיון או כיוון נוסף שאנחנו פועלים בו, זה בכלל להביא את הצרכים מהתעשייה, גם מהשותפים שלנו בקבוצה, גם מהרבה מאוד שותפים אסטרטגיים שלנו, חברות טכנולוגיה, משקיעים בישראל ובחול, והרבה מאוד לקוחות פוטנציאליים לטכנולוגיות האלה, ובעצם להגדיר תהליכים כמו שהיום נקראים צ'אלנג'ים או האקתונים, זאת אומרת להגדיר צרכים שמגיעים מהתעשייה, ואז
לקיים איזה תהליך מוגדר בזמן של כמה שבועות או כמה חודשים בודדים, שוב, מול החוקרים, ולנסות למצוא או מהחוקרים מהאוניברסיטאות, או מסטארט-אפים קיימים, או אפילו מחברות גדולות שפועלות בתחומים אחרים, טכנולוגיות שעונות לצורך, ואז עליהם להקים סטארט-אפ. אז בעצם, כדי לפתור את זה, אנחנו בעצם פועלים בשני מישורים. אחד זה מול מחקרים וטכנולוגיות קיימות, לנסות למשוך אותם לתחומים של חלל, ושני זה ממש ליזום או להביא צרכים מהתעשייה, שבאמת יעודדו חוקרים, אולי להביא פתרונות לצורך ספציפי שיוגדר. יפה. עכשיו, אוקיי, בוא נדמיין שכבר נכנסתי למשפך הזה, עברתי את התהליך, עשינו פגישות עומק, הלכתם לרשות לחדשנות, הם אמרו סבבה, ושלחתם לי מכתב, אמרו שלום, ברוך הבא, התקבלת. יופי. מה אני עושה עכשיו? אני עובר דירה לתוך החממה? אוקיי, מה צריך לעשות? איך זה הולך לעבוד ב-Earth & Beyond? כן, אז ככה, אז קודם כל, כבר, אמרתי את זה מקודם, אבל כבר אחרי שאנחנו מאשרים פנימית את הפרויקט, אנחנו מזמינים את היזמיות לשבת אצלנו במבנה החממה, ולהתחיל לעבוד על ההגשה הזאת המסודרת של הצעת הפרויקט בעצם לרשות החדשנות, אז הם כבר יושבים איתנו ועובדים איתנו ברמה יומיומית, כדי להביא באמת את ההצעה הטובה ביותר, להצליח להתקבל ולעבור את הרף הזה. אז זה דבר ראשון. מעבר לזה, ברגע שחברה... אז אני כבר שמה. הם כבר שמה, הם כבר איתנו, ואנחנו עובדים איתם ברמה היומיומית. זה גם חשוב לציין, שגם כחלק מתהליך בדיקת הנאותות, אמרתי את זה מקודם, אנחנו מביאים מומחים ויועצים שהם באמת ברמה עולמית, חלקם מחו"ל, חלקם מישראל, חלקם מהשותפים, מהחברות, ומכירים טוב את התחום, והם כבר ביחד מתחילים לעבוד עם היזמים, גם כחלק מתהליך הבדיקה, אבל נותנים להם כל מיני רעיונות, שואלים אותם שאלות קשות, ובעצם מתחילים להוסיף להם ערך, ולעזור להם באמת לחשוב על דברים שאולי הם לא חשבו עליהם. אז היזמים כבר איתנו כחלק מהשלב הזה. ברגע שפורמלית חברה מתקבלת לחממה, אז א' היא כמובן מקבלת משרד מיועד לצוות החברה שנמצא בחממה, היא מקבלת בעצם מקום שפיזית... היא חייבת לשבת במשרד הזה? היא בעיקרון אנחנו מכוונים, בטח היום העולם כמובן... כן, כולם נוודים דיגיטליים, רוצים לעבוד מהמלדיבים. אז אנחנו מתכננים ככה, קודם כל אנחנו כן, התחום שבו אנחנו עוסקים זה פרויקטים שהם Deep Technology, כמו שאמרתי, פרויקטים שבהם צריך לפתח טכנולוגיה, זה פחות תחומים של אפליקציות או תוכנה, ולכן היזמים והיזמיות צריכים לשבת במקום מסודר ולקבל גישה למעבדה, וכמובן גם שיהיה להם מקום לשים את הלפטופ שלהם ולשבת ולעשות ישיבות, חדרי ישיבות. אז את כל הדברים האלה אנחנו מתכוונים לספק, וכן, אנחנו רוצים שהיזמים ישבו אצלנו. המודל הוא הופך לאט לאט להיות גמיש יותר, גם בגלל מה שקורה בעולם, משבר הקורונה וכו', אבל גם התחום הזה מתפתח, ואנחנו מבינים שלא חייבים לשבת... בדיוק, אז לא חייבים לשבת 24/7 או 5 ימים בשבוע, אבל אנחנו כן רוצים שהיזמים ישבו אצלנו לפחות 3 ימים בשבוע. הצורך בזה הוא מכמה סיבות. אחד זה כי באמת אנחנו מתכוונים שהם יפתחו משהו משמעותי, שכולל רכיבי חומרה, והם צריכים מעבדה וצריכים מקום סביבת עבודה ופיתוח. זה אחד. 2, חלק מההצלחה של סטארט-אפ זה שהוא יושב בתוך מה שנקרא אקוסיסטם. הוא יכול גם ללמוד הרבה מאוד מסטארט-אפים שיושבים לידו. רוב הסטארט-אפים האלה בתחומים הם עובדים עם אותם יועצים רגולטוריים, הם משתמשים בשירותי הנדסה שלפעמים הם עושים להם אאוטסורסינג, עובדים עם הרבה מאוד גופים, ולכן יש הרבה מאוד ערך סינרגיה, בדיוק. ודבר שלישי, החממה, בעיקר בעלי המניות שלנו והשותפים שלנו, יכולים להביא הרבה מאוד ערך לסטארט-אפ. זאת אומרת, באמת להיות חלק, הזכרתי מקודם שאנחנו משלבים יועצים כאלה, כבר בשלב בדיקת הנאותות, אבל אנחנו, את היועצים המובילים מול כל סטארט-אפ, אנחנו קוראים לזה joint team, צוות task force, הכוונה היא שאותם יועצים שיעזרו לסטארט-אפ ולנו לבחון בשלבי בדיקת הנאותות את הסטארט-אפ, ממשיכים ללוות את אותו סטארט-אפ, ותמיד אנחנו ממנים יועצת שהם מומחים בתחום Deep Technology, מומחה או מומחית בתחום החלל, ומומחה או מומחית בתחומים העסקיים, והם פשוט יושבים עם הסטארט-אפ אחרי זה ברמה שבועית או פעם בשבועיים, וממש משמשים לו מעין מנטורים שממשיכים ללוות אותו כדי שבאמת הוא יצליח. שוב, כמו שאמרתי, רוב הצוותים של היזמים זה פעם ראשונה שלהם או שנייה שהם עושים את זה, והם מכירים הכי טוב מכולם את הטכנולוגיה שלהם, אבל את כל התחומים של תוכנית פיתוח, אבני דרך, מסחור, גיוס כספים וכו', הם יכולים הרבה מאוד להיעזר גם באקוסיסטם, אבל גם בערך המוסף שבעצם... אוקיי, אז מנטורינג יש, מקום לשבת יש, חיבור לזה יש, מה, כסף, מה אני מקבל? כסף, אז Earth & Beyond יכולה להשקיע עד $2 מיליון בסטארט-אפ.
אנחנו משקיעים את זה בשלושה שלבים, בשלב, כמו שהזכרתי, שלב ה-proof of concept, שלב הוכחת ההיתכנות. רגע, את השלב המקדמי של $500,000 זה לא חלק $2 מיליון, או שכן? זה כן, זה השלב המקדמי, הוא השקעה של $500,000, וחברה שעובר, או פרויקט שעובר את ההוכחת היתכנות, או שזה כבר חברה שכבר הראתה הוכחת היתכנות לפני שהיא פגשה אותנו, אז בעצם מצטרפים לשנה הראשונה והשנייה בחממה, שבכל שנה כזאת השקעה של עוד $750,000, אז סך הכל בפרויקט אפשר להשקיע $2 מיליון. וכל פעם צריך לקבל אישורים של הרשות לחדשנות, או שוואנס נכנסתי לחממה, אז אני מסתדר עם מי שאחראי על החממה, והוא כבר יודע לתת לי את הכסף, איך זה עובד? אנחנו בעצם מסתכלים על זה כשלושה שלבים, שלוב כן או לא, שלב ה-proof of concept, אפשר לדלג עליו אם כבר... לא, אבל השאלה שלי, מתי הרשות לחדשנות היא ברור שהיא מעורבת לכל אורך התהליך, אבל השאלה אם, כשאני נקלטתי לחממה של Earth & Beyond, אז אני מבין שאני אקבל עד 2 מיליון, ואני פשוט מסתדר עם החממה, או שעכשיו יש עוד תהליכים ואישורים שצריך לקבל מהרשות לחדשנות? יש עוד, א', המודל בנוי כך, שבמעבר כל שלב, אנחנו גם פנימית כמובן צריך לאשר את זה, וגם הרשות החדשנות היא שותף שלנו, גם היא צריכה לאשר את זה. זה מוסיף איזה שלב או דרגה של צורך באישור, מצד שני, זה מחזק מאוד גם את הערך של הסטארט-אפ, וגם את הוולידציה או הוודאות, בעצם כדי למשוך משקיעים אחרים, כי בעצם הסטארט-אפ עובר שלבים, זה אומר שהוא הוכיח את מה שהוא אמר, עמד באבן דרך, הדרך הכי טובה בעצם לעשות בדיקת נאותות מבחינתנו כמשקיעים על צוות צעיר של יזמים, יזמיות, זה שהוא יושב אצלנו ואנחנו בעצם מכירים אותו לאט לאט תוך שנה או שנתיים או שלוש, וזה בעצם הדרך הטובה ביותר. התחלתי להגיד מקודם, אבל מעבר ל$2 מיליון האלה, אנחנו גייסנו וגם עובדים ביחד עם הרבה מאוד, הזכרתי, קרנות הון סיכון בינלאומיות, ישראליות, וגם גופים, אנחנו מגדירים אותם כשותפים אסטרטגיים שלנו, חברות טכנולוגיה מהעולם ומישראל, הם כולם רוצים את הקשר איתנו, כי הם רוצים להצטרף או להוביל סבבי גיוס המשך בחברות שלנו. אז לנו יש בקבוצה כספים שאנחנו מייעדים לחברות שירוצו מהר ויצטרכו עוד כסף, ובנוסף אנחנו נוביל או נצטרף לסיבובי ההמשך בחברות האלה, ולכן $2 מיליון הראשונים זה רק בעצם הבסיס, או השלב הראשון שאנחנו מתחילים... עכשיו, $2 מיליון הזה, החברה מקבלת לחשבון בנק של $2 מיליון, או שהיא צריכה לעשות עבודה ומקבלת אחרי זה... אמברייס כזה, איך זה עובד? אנחנו נזריק לכל חברה בכל שלב שתיארתי את הסכום של אותו שלב. החברה בהתנהלות מול רשות החדשנות, על פי, שוב, חוק המופ, וככה עושות כל החברות, כולל החברות הענקיות בישראל שמקבלות כל מיני מענקים מרשות החדשנות, אתה מקבל איזושהי מקדמה, וכל רבעון אתה מדווח על ההוצאות שלך, ומקבל החזר על ההוצאות האלה. כלומר, יש השקעה מצד אחד שהיא השקעה אמיתית, כמו של משקיע פרטי, כך, הנה הכסף שהתחייבתי לתת, ומצד שני יש עוד כאילו זכות לסכום מסוים, שרק צריך פשוט להצדיק אותו פעם ברבעון. כן, אנחנו נטפל בזה שלסטארט-אפ מבחינת תזרים מזומנים, תמיד יהיה מספיק כסף בחשבון בנק, גם זמן קדימה, גם אפשר לייצר את זה, יש חממות שמייצרות את זה על ידי הלוואות גישור עם בנק מלווה, ולכן אנחנו, את זה אנחנו... וגם כל זה אתם תופרים. כן, אנחנו תופרים את זה, זאת אומרת, היזמים לא צריכים לדאוג לתזרים מזומנים שלהם, יש התנהלות מול מדינת ישראל ורשות החדשנות, שצריכה לעמוד כמובן בכללים, זה כסף ציבורי של כולנו, ולכן אנחנו צריכים לעמוד בכללים, אבל הכוונה היא שזה לא יפריע לסטארט-אפ, אלא ההפך, ישמש לו מנוף, גם איזושהי חותמת איכות של מדינת ישראל, וגם כמובן, ברגע שהוא עבר שלב והתקדם לשלב הבא, זה אומר שהוא עמד בתוכנית שלו באבן הדרך, וזה מה שיאפשר, זה בעצם מה שהמשקיעים הנוספים, החדשים, מחפשים כשהם רוצים לבחון סטארט-אפ, הם מחפשים לראות שבעצם הצוות יודע לדלבר, to execute, לעמוד במה שהוא הבטיח, להתקדם לפי תוכנית העבודה שלו, שגופים רציניים וחברות בינלאומיות רציניות כבר הסתכלו על הטכנולוגיה ואישרו, שרשות החדשנות ומדינת ישראל הסתכלה ואישרה, ולכן החבילה הזאת היא מאוד אטרקטיבית, כי כמו שאמרתי, זה מסע ארוך בעצם, ואנחנו מתכוונים ללוות את הסטארט-אפים האלה גם בסיבובי ההמשך, גם להשקיע בעצמנו, גם להביא את השותפים שלנו ואת השותפים האסטרטגיים להשקיע, וגם לייצר ביחד עם היזמים חברה שהיא סופר אטרקטיבית, ושהיא תצליח לצמוח ולהתקדם ולהגיע לשוק. יפה. אנחנו לקראת סיום, אבל תמיד אנחנו מבקשים ממי שבא לתת ליזם החושש, המתחיל, המתלבט, כמה טיפים, מה כדאי לעשות ומה לא כדאי לעשות. אז בוא תנסה לחשוב גם בהקשר של חממות וגם בכלל מהניסיון שלך כיזם. מה הטיפים שאתה היית נותן או לעצמך או למי שרוצה בכלל לקפוץ לבריכה? כן, אז זה שאלה... שאלת $1 מיליון. כן, אז קודם כל ככה, אני אנסה להגיד את זה בכמה נושאים. דבר ראשון,
מי שמחליט, כשאת או אתה מחליטים להיות יזמים, אז זו החלטה מאוד משמעותית. גם ברמה האישית, שאתה המשפחתי, ברמה של התקדמות הקריירה, אני מאוד מאמין בזה. אני חושב שישראלים באופן כללי מאוד טובים ביזמות, בחשיבה מחוץ לקופסה, בנכונות לקחת סיכונים, וישראל מוכיחה את זה בשנים האחרונות, אבל צריך להבין שזה מסע ארוך, זה מסע שצריך להחליט שזה מתאים לך או לך ברמה האישית. זה לקחת איזו חבילה גדולה על הגב, זה לשמוע הרבה פעמים לא, בין אם זה ממשקיעים, משותפים, מחברות גדולות, זה בעצם צריך הרבה מאוד אמונה עצמית, וצריך גם אורך רוח, גם מבחינת כמות הזמן שצריך להבין שזה דורש, גם מבחינת ההתארגנות הכלכלית, זה ממש מסע לא פשוט, וזה לא החלטה שלוקחים על הדרך. טוב, בוא ננסה, זה באמת החלטה משמעותית, אז אם אני יכול לכנס את זה לטיפ ראשון, אני חושב שלהחליט שאת או אתה רוצים להיות יזמים, צריך לקבל הסכמה מכל האקוסיסטם. כן, מבני בנות הזוג, וצריך להתארגן לזה בהתאם, כי זה באמת מסע ארוך. פעם מישהו חכם אמר לי שכיזם, עד שאתה באמת מצליח להתפרנס מזה, ובאמת לראות שזה קורה מעור וגידים, זה בערך לוקח 2 אז זה תלוי מאוד בתחומים שעוסקים בהם, אבל שוב, אנחנו מתעסקים בתחום של דיפ-טק וטכנולוגיות משמעותיות, ולכן אני חושב שזה צריך לשבת כנושא ראשון בראש. נושא שני שהוא מאוד מאוד חשוב, בסוף סיכויי ההצלחה לדעתי נקבעים בעיקר לפי השותפים, השותפות את בוחרים לעצמכם. זאת אומרת, הצוות הגרעיני הוא מאוד מאוד חשוב, לפעמים יותר חשוב גם מהטכנולוגיה, ופה בעיקר בתור יזמים, יזמיות צעירים, צעירות, צריך לדעתי, או מה שאני תמיד אומר למי שבא להתייעץ איתי, א', לעבוד עם אנשים שאת או אתה מכירים, ב', להבין שזה, שוב, זה מרתון, הסיכוי שצוות שהתחיל ביחד יסיים ביחד הוא מאוד מאוד נמוך, ולכן צריך לבחור אנשים בפינצטה, לעשות אולי תהליכים של כמה חודשים של עובדים ביחד, ורק אז מתחייבים אחד לשני, תמיד להבטיח כמה שפחות בשלבים הראשונים, שכולנו צריכים עזרה ומתפתים ומסתנברים בהרבה מאוד אנשים, אבל עד שאנחנו לא באמת עובדים ביחד כמה חודשים, ורואים שאנחנו מתגברים על הקשיים, ואיך כל אחד מגיב כשאומרים לנו לא, או כשהזמן יותר ארוך ממה שתכננו, אז הצוות הוא בעצם עיקר הסיכויי ההצלחה, הם מגיעים מתוך הצוות, ולכן צריך טוב טוב לבחור את הצוות, ובאמת לדעת שזה באמת אחד הדברים הכי חשובים. הדבר השלישי שהייתי אומר, שוב, אנחנו כיזמים, בעיקר כיזמים צעירים, אנחנו צריכים להיעזר בכל מי שאנחנו יכולים. לנסות להיפגש עם כמה שיותר אנשים. שוב, לא תמיד לשמור על הרעיון הבסיסי שלנו, אם יש איזו טכנולוגיה שאנחנו לא רוצים לחשוף, אבל כל הזמן להיפגש, מכל פגישה כזאת אפשר ללמוד, גם אם תוצאות הפגישה הם שזה לא מתאים למי שנפגשנו איתו, הוא יחבר איתנו לעוד אנשים. אנחנו פועלים בישראל, ישראל היא באמת תרבות ייחודית, נוצרה מכל מיני סיבות, זה נושא לשיחה אחרת, אבל מכל העולם באים לנסות להעתיק פה את ה-DNA ואת התרבות החדשנית, וזה קשה מאוד להעתיק, והישראלים הם כאלה, יש לנו את זה, כמו שאמרתי, אנחנו לוקחים סיכונים, אבל אנחנו גם עובדים ביחד. אין לנו ברירה, זה השכונה הכי קשה באזור פה. חד משמעית, אנחנו חושבים, מנסים לחשוב מחוץ לקופסה, אבל אנחנו גם עובדים ביחד, בצוות, ואם אני שוב מוריד את זה לרמה של יזמים, אז באמת תיפגשו עם כמה יותר גורמים שאתם יכולים, תבקשו עזרה כשאתם צריכים, תלמדו מכל אחד ומכל אחד שאתם נפגשים איתה, זה יעזור לכם. רוב הסטארט-אפים הם מתחילים מאיזה טכנולוגיה ורעיון, וגם אם הם הצליחו להגיע לשוק ולמכור מוצר, הרבה פעמים המוצר הזה הוא שונה ב-180 מעלות ממה שהם חשבו בהתחלה, כי הם תוך כדי התהליך לומדים על השוק ולומדים על התחרות, ובאמת מה הצרכים, ואז הם מפתחים את המוצר בהתאם. אז זה איזה טיפ שאני חושב שצריך לעשות אותו ממש מהיום הראשון. אני חושב שזה עדיף מלשבת 2 במרתף בחושך, ואז לחשוב שתפגוש את השוק וכל העולם משתחווה לך ויאמץ בדיוק את הפתרון שנתת. אני חושב שזה טעות. אני חושב שצריך כל הזמן לקבל פידבקים ולנסות לתקן, ולהבין, וגם לבוא לזה מתוך צניעות, ולהבין שהרעיון שחשבנו עליו בהתחלה, הוא כנראה צריך התאמות ושיפוצים. אם זה הרעיון הכי טוב בעולם ואף אחד אחר לא עושה את זה, כנראה שאנחנו טועים. ההפך, דווקא אם עוד אנשים זיהו את הצורך ויש עוד פתרונות ואנחנו יכולים ללמוד מה אחרים עשו, לנסות לתקן, לנסות לשפר, זה איזה סימן, איזה רמז שאנחנו כנראה פועלים בתחום שהוא רלוונטי ומעניין, ולכן אני מאוד ממליץ כמה שיותר מהר לדבר ולקבל פידבק מגופים אחרים, לבקש עזרה במה שאפשר. שוב, להבטיח כמה שפחות ולא לתת יותר מדי בהתחלה, אבל ברמת השיחות והפגישות, ישראל היא מקום מצוין לעשות את זה, יש פה המון אנשים שאפשר ללמוד מהם, להיפגש מהם, וגם שמחים לעזור. יפה, מעולה, היה מאוד אינפורמטיבי,
למדנו מה זה חממה, אז זה גם ההזדמנות להגיד לך תודה רבה, ולהזמין את כל מי שרוצה להעביר אליך את הבקשות, ואולי אם אתם תהיו מספיק טובים, תצליחו להיכנס לחממת Earth and Beyond. תודה. תודה רבה מנחם, ובהצלחה לכל היזמיות והיזמים. בהצלחה לכולנו.